בין הסדרות השונות על משפחות ישראליות למיניהן בהוט בחרו להעלות דרמה קומית חדשה על משפחה לא קונבנציונלית, אימא ואבא. אז חלי אור הכט הייתה בפרמיירה החגיגית. שלום חלי. היי שרון, ערב טוב. כן, מדובר בסדרה שבודקת למעשה את גבולות המושג משפחה. סדרה מבוססת על חייו האישיים של היוצר אבנר ברנהיימר, אבל קצת יותר קיצוני. מאיה דגן האימא, יפתח קליין ויהודה לוי בתפקיד האבאז. דווקא שני הבחורים האלה שהם סמל ההטרוסקסואליות? לכי תביני. אבל ליהודה יש את הניסיון שלו מימי יוסי וג'אגר. יפתח קליין היה קצת חדש בעניין, אבל נראה לי שהוא נכנס לזה די בקלות. חשבתי שזה משהו שעוד לא ראו. סיוט. עוד לא נולד והוא כבר סיוט. אנחנו נשים את המצלמה במקום שאף אחד עוד לא שם אותה קודם. מישהו מוכן כבר לחבות על מזוג המחורבן הזה? אני עושה בן אדם שהוא גם גיי. אני לא עושה פה איזה פלקט, פוסטר של משפחה של הומואים וסטרייטית. זה הולך להפתיע עד כמה שזה לא פוליטיקלי קורקט. די, די, די. לא חשבתי שהם יתחברו כל כך טוב, כי שני אלפא מיילס כאלו נורא, נורא שאוהבים להיות בכותרות. התאהבת בו ממבט ראשון? עם מי? התחפתי, ככה עם המרפקים נדחפתי להיות שם בשלישייה. היא פשוט תהיה אימא איומה. אבל כל האימאות איומות, גם האבות. עם יהודה, עם יהודית. קודם כל הוא בחור מאוד מורכב, יפתח. אם הוא יהודית, אז מה אתה? אני בתור הומו בתל אביב 2012 לא צריך להיות לבד בעניין הזה. אני יפצ'וק. אני הכי פרגנתי בעולם. אך, מה זה? למה התוקפנות הזאת? אני בעד להרחיב את הגבולות. אני אוהב אותו, אני אוהב אותו. האמת שבאמת התאהבנו מיד. מי היית רוצה ילד, מיהודה או מיפתח? ביחד, שניהם ביחד. חיה בחדר לידה, זה עשה לך חשק? להפך, זה דווקא הוריד לי, אבל אז חזר לי. אני כולי התרגשויות מכל הפלשבקים מהלידות של הילדים שלי, והם מסתובבים שם אדישים. היה קצת טראומטי. הם רק רוצים לפנות החדר לעוד מישהי, זה כמו פס ייצור כאן, מה זה? זה נשים, זה לא עבוד. פיתח לשחק כל הסבל, לא יצא שום דבר. כשאני מסתכל על האחיינים שלי, זה עושה לי חשק. גם לי, את יודעת, אבל אנחנו כזה לאט לאט. לאט ובטוח. לאט ובטוח, בדיוק.